טוב, מדברים על social emotional learning כל היום הזה, על סל. מה זה בעצם אומר? מה זה למידה חברתית רגשית שאנחנו כל כך מדברים עליו? הנה תהיו איתנו, מיד נחזור ונשמע מדוקטור איריס חזקיה ברד. היא קיבלה השבוע את הדוקטורט שלה, והיא מנהלת פיתוח בחירה במרכז סל IL, שעובד בתוך בית הספר לפסיכולוגיה באוניברסיטת רייכמן, והיא תספר לנו מה זה בדיוק, מה הקשר בין אומנות ללמידה חברתית רגשית. הנה דוקטור חזקיה ברד. אני רוצה לברך את כולכם בשם מרכז סל IL באוניברסיטת רייכמן, בראשות דוקטור דפנה קופלמן רובין, אותו אני מייצגת היום. המרכז פועל להרחבת הידע המחקרי והיישומי בתחום הלמידה הרגשית חברתית בישראל, ובמילים הקצרות שאני אומר היום, אני אתאר בנקודות את העקרונות של למידה רגשית חברתית, SEL. אז מה זה באמת SEL, Social Emotional Learning? למה מתכוונים כשמדברים ומזכירים את המושג הזה? אני אומר שהמושג הזה הוא לא חדש, והמחקר בתחום קיים בעולם כבר עשורים רבים, ונמצאו לו לא מעט הגדרות. ההגדרה שאנחנו במרכז סל IL אימצנו, בדומה לזו שמשרד החינוך נשען עליה, היא זו של ארגון קאסל, הארגון האמריקאי המקיף ביותר ללמידה רגשית חברתית, וההגדרה הזאת מדגישה את ההיבט של למידה לאורך חיים. זו בעצם תפיסת עולם שמחזיקה ביכולת ללמוד לאורך החיים, בתהליך שמקדם רכישה של ידע, אמונות ומיומנויות, וכל זה מתוך מטרה לקדם את יכולת האדם לנהל את הרגשות שלו, לבסס זהות עצמית בריאה, להתמודד עם מצבים של לחץ ומצוקה, להבין את נקודת המבט של האחר, להפגין אמפתיה, ולבסס מערכות יחסים בריאות, מיטביות של תמיכה הדדית, וגם לא פחות חשוב לקבל החלטות באופן אחראי, גם לטובת הפרט עצמו, אבל לא פחות חשוב גם באופן מתחשב באחרים בחברה. וזוהי הגדרה אופטימית, כיוון שא' מדובר בדברים שניתנים ללמידה, וב' כי ההגדרה הזאת מאפשרת התפתחות ולמידה לאורך החיים. גם כשאנחנו מבוגרים, כשאנחנו מורים, מורות, אנחנו יכולים בעצם ללמוד, להתפתח ולשכלל את המיומנויות שלנו. ככל שהמיומנויות שלנו, הדמויות ההוריות והחינוכיות, תהיינה משוכללות יותר, ככה יקל עלינו בעצם לקדם את המיומנויות של התלמידים והתלמידות ולעזור להם לרכוש אותן. אז כמה עקרונות חשובים לגבי למידה רגשית חברתית להבנת המושג. הדגש הוא, כמו שאמרתי קודם, על למידה והתפתחות לאורך החיים, אבל אני אוסיף וגם אומר שהלמידה הרגשית חברתית מתרחשת תוך אינטראקציה חברתית עם אנשים אחרים, אנשים נוספים. לכן אנחנו ראינו באמת נסיגה ביכולות האלה כתוצר לוואי של הקורונה, תקופת השיא של הקורונה, ואנחנו עדיין מתמודדים עם ההשלכות במערכת החינוך, עם ההשלכות של הסיפור הזה. וגם אני אדגיש שהתיווך של דמות בוגרת, אחראית ובעלת מיומנויות מפותחות משל עצמה, התיווך הזה הוא קריטי כאן, בדיוק כמו שפרופסור יורם יובל אמר לפניי, מה אנחנו עושים עם הידע הזה, איך אנחנו מקדמים משמעת עצמית, התמדה, ויסות, ניהול עצמי, זה קריטי. כי בעוד התפתחות מוטורית תתרחש גם ללא תיווך, ותינוק עם התפתחות תקינה, נגיד תינוק שהוא עם התפתחות תקינה הוא יתהפך, הוא ישב, הוא יעמוד, אחר כך הוא יזחל, יתחיל ללכת ובסוף גם ירוץ. למידה רגשית חברתית היא דומה יותר לרכישת שפה, ובאופן דומה לכך שילדים שלא מקבלים גירוי שפתי ומודל לחיקוי והשערה שפתית על ידי מבוגר, אז הילדים האלה הם בעלי אוצר מילים מוגבל ויכולת שפתית ותקשורתית נמוכה.
ככה גם בלמידה רגשית חברתית. הלמידה וההתפתחות הרבות ביותר נעשות באמצעות תיווך של דמות בוגרת ומיטיבה. ובהמשך להגדרה שאנחנו ובמשרד החינוך פועלים לאורה שהצגתי קודם של ארגון קאסל, כשאנחנו מדברים על למידה רגשית חברתית, אנחנו מדברים על מיומנויות. ופה אנחנו נוכל לראות את התמצית של המיומנויות במודל הזה, שכולל 3 אשכולות מרכזיים של מיומנויות תוך אישיות, בין אישיות ומיומנויות קבלת החלטות. ומתוך 3 האשכולות האלה נובעות 13 מיומנויות שאנחנו במרכז CEL הגדרנו לאחר סקירת ספרות מקיפה של מסגרות מושגיות בעולם, אבל לא עשינו copy-paste, אלא באמת התאמנו אותם, את המיומנויות האלה, למיומנויות הנדרשות בחברה הישראלית, באמצעות עבודה משותפת שלנו במרכז CEL, עם נציגות של מגזרים מגוונים בעיר תל אביב-יפו. דוברי עברית, ערבית, חינוך ממלכתי, חינוך דתי, חינוך רגיל, מיוחד, ושכבות גיל שונות מגיל לידה ועד סוף תיכון. אז המסגרת המושגית הזאת היא בעצם תקפה לכל הילדים והילדות מגיל לידה ועד 18. מה ששונה הוא בעצם איך זה בא לידי ביטוי בשכבות הגיל השונות. כמה רגשות מצופה מילדה בת 2 לזהות לעומת נערה בחטיבה. איך אמור ילד בגן להירגע מרגשות סוערים לעומת נער בתיכון. ואיך נראית עבודת צוות בכיתה ה' לעומת עבודת צוות בכיתה י"א. לשם כך אנחנו ממש פיתחנו יעדים התפתחותיים ספציפיים לכל גיל, ואנחנו יודעים היום לומר לא רק מה מצופה בתנ"ך, בהיסטוריה, במתמטיקה, בסוף כל כיתה, אלא גם מה מצופה מילדים וילדות בכל שכבת גיל, לדעת ולעשות בתחום הזה של למידה רגשית חברתית בכל גיל באופן נפרד. אבל רגע נעצור שנייה ונשאל, למה בכלל להתעסק בנושא הזה? מדוע זה חשוב? אז אנחנו מבינים היום שעל מנת לתפקד במציאות משתנה, שזאת המציאות שלנו והיא משתנה כל הזמן, ועל מנת להתמודד עם אתגרי המאה ה-21 שמאופיינים בתנודתיות, חוסר ודאות, מורכבות ועמימות, אנחנו ממש לא יודעים איזה מקצועות יהיו, למה לחנך, למה לקדם את הילדים. אז מה שכן חשוב לצד הישגים, פיתוח וקידום הישגים לימודיים, שבתי ספר יתמקדו גם בהקניית מיומנויות רגשיות וחברתיות. יתרה מזאת, מחקרים מלמדים שהישגים לימודיים של תלמידים ותלמידות שאומנו ותורגלו באופן מסודר ומקצועי, ושם במסגרת בית הספר תרגלו את המיומנויות הרגשיות והחברתיות שלהם, תלמידים האלה, ההישגים שלהם היו גבוהים יותר מאשר של תלמידים בבתי ספר שלא עסקו בכך באופן מסודר. מה שעוד נמצא במחקר הוא שיש קשר הדוק בין למידה רגשית חברתית לבין הפחתה בהתנהגויות אלימות. וזה הגיוני על רקע ההבנה שהתנהגות אלימה היא הרבה פעמים תוצאה של מיומנויות רגשיות חברתיות לא בשלות או לא מפותחות דיין, כמו קושי בוויסות של רגשות והתנהגות, שליטה נמוכה בדחפים ואימפולסיביות, קושי באמפתיה או ניהול לא מיטבי של קונפליקטים. וזה מחזיר אותנו לאופטימיות שניתן ללמד את המיומנויות האלה, ובכך להפחית במידה ניכרת התנהגויות אלימות ולהגביר רווחה נפשית של תלמידים, תלמידות, הורים וצוותי חינוך. ואיך כל זה קשור לאומנות? אז מה קורה לי כשאני צופה ביצירה אומנותית? קודם כל נאמר שהאומנות והתרבות, אנחנו רואים את זה כקרקע פוריה לפיתוח, לתרגול של מיומנויות רגשיות חברתיות, גם כיוצרת, כיוצר של אומנות וגם כצופה וצופה, אבל היום אנחנו במסגרת סל תרבות מתעסקים יותר בצפייה, בהאזנה ליצירות אומנות, ולכן אני אתמקד בזה. אז מה קורה לי בעצם כשאני צופה ביצירה אומנותית או מאזינה לה? לפעמים אני יכולה להרגיש התרוממות רגשית, לפעמים עוררות רגשית או איזושהי תחושת דחק. אולי התוכן מזכיר לי דברים בחיים האישיים, אולי זה מאיים על שלוות הנפש שלי. ואיך אני מבסטת את הרגשות האלה, מנהלת אותם ומצליחה לתפקד?
כשהתוכן מדבר אליי, זאת הזדמנות לזהות בדיוק מה מדבר אליי ולמה התחברתי, ולדייק את הזהות העצמית שלי, שהיא אחת מהמיומנויות שהראיתי קודם במודל. ומה קורה כשהיצירה לא נוחה לי, או לא קל לי לגייס קשב לצפייה או להאזנה בה? איך אני מתארגנת מול חומר או תוכן ומצליחה לכבד ולהקשיב? כל אלה, זיהוי רגשות, ויסות רגשות והתנהגות, ביסוס זהות עצמית וניהול למידה והתמדה, הם חלק מהמיומנויות שהראיתי קודם במודל, וניתן ללמד אותם ולפתח אותם. לעתים יצירה אומנותית מעלה סוגיות חברתיות, בנוסף לרגשיות פנימיות, גם אינטראקציות חברתיות, אתיות, סוגיות חברתיות, סוגיות אתיות או תרבותיות, והצפייה מהווה הזדמנות לחקור אותן ולדון בהן. לשאול שאלות, איזה החלטות אני הייתי לוקחת במצבים דומים? איך מערכות יחסים שלי מושפעות מהתנהגויות כאלה או אחרות שלי? ואיך אני יכולה לפעול על מנת לבסס מערכות יחסים מיטביות ולא פוגעניות. וגם, מה קורה לי בכאן ועכשיו כשאני צופה, כשאני מאזינה או צופה עם העוצמות הרגשיות שאני חווה בעת הצפייה ביצירה, ובאינטראקציה החברתית, בשיח לפני ואחרי הצפייה ביצירה. אז כל זה מדגיש את האפשרות שיש לנו, את ההזדמנות שיש לנו כאן, שצפייה ביצירת אומנות או האזנה לה מזמנת כאן הזדמנות לתרגול של כל המיומנויות הרגשיות והחברתיות, וגם לומר שזה מדגיש את ההבנה שבתיווך קשוב ורגיש, הצפייה או האזנה ליצירת אומנות עשויה לקדם למידה רגשית חברתית. במילים אחרות, אין ספק שסל תרבות מקדם, מזמן, קידום ומקדם למידה רגשית חברתית, ושהעיסוק בתרבות ואומנות שווה לקלוע לסלע. תודה רבה לכם על ההקשבה וברכת למידה פוריה. תודה רבה לדוקטור איריס חזקיה ברק.